הלאה חברים, כאן מורן צפרי פיתוח קול. היום אני רוצה ללמד אתכם קטע ביטבוקס. עליי נשמע ככה. אוקיי, דבר ראשון שאתם צריכים להכיר זה קיק. פשוט התאמנו הרבה. שימו לב שהאוויר לא בורח. שמרו על לחץ, אפשר להתחיל להתאמן על זה ככה. עם הזמן אפשר להוסיף סאונד של פלוץ. אוקיי? זה לא תורה מסיני, פשוט לעשות את זה הרבה הרבה. אחרי זה יש לנו את ההייט. זה טף, גם מאוד דחוסה. כמו שאתם אומרים לבן אדם, זה קטע עושה. זה הקטע שהוא עשה לך? חתיכת בן של. אוקיי? אחרי זה, יש לנו את הסנר. סנר זה כמו ילד חסר קורדינציה שיורק עליך בגן. אוקיי? אחרי זה, יש לנו עוד פעם הייט. אוקיי? הכל ביחד. שלושה פעמים. אוקיי? עוד פעם. עוד פעם אחת. אוקיי? עכשיו, בהנחה שקלטתם את זה, אני מוסיף לכם עוד שלושה קיקים. אז יש לנו. אוקיי? זה כל הליין. שימו לב שאחרי שלושת הקיקים יש לי מין פאוזה קטנה, זה מאוד חשוב, זה לגרוב. אוקיי? אני אעשה לכם את כל הליין לאט, ואז מהר. ומהר. 5, 6, 7, 8. אוקיי? אז זה הליין שלנו, תתאמנו. זהו, שיהיה יום מדהים. יאללה ביי.